טרף. זה הרכב שלנו. כנסו לבית, כנסו לבית. אדר, מה עדן? מה הוצאת אותם? תגידי, את רצינית? מה את הוצאת אותם? זה החור. לא יודע אם רואים את זה במצלמה, ליד הרכב. איפה הרכב? הנה פה, זה הפגיעה. זה כנראה לא טיל מלא, זה חלק מטיל. זה הרכב שלי, פגיעה ישירה. מדהים. לחץ שלי מזמן. האמת שזה אפילו איפשהו מרגיע אותי, לפחות אני יודע שאין לו טילים בדרך. אז אני די רגוע, יותר רגוע מבדרך כלל. פיצוצי משנה. יש סיכוי שיהיה פה איזה פיצוץ רציני. נתרחב. מקווה שצריך להתעכב, לא יודע למה. פיצוצים, אקשן, אני שותק.